עוד החיות האדם העכברים השואגים מירושלים ממשיכים ומענים אותי, מפעילים לי בכפייה את שבב הסוסיטה שלהם בתוך המוח גם בזמן שישנתי. הם עשו את זה, וכשאני נוגע בעצמי אז הם מבצעים במעשים מגונים בכפייה. הפליצות האלה, ימח שמם המטומטמים, הם עושים לי זמזומים בתוך המוח כל הזמן. אני יושן פה ולא בחדר שינה, בחדר שינה הם עושים לי דברים עוד יותר פוגענים. אז יצאתי מהחדר שינה ועברתי לישון פה, והם עושים לי כל הזמן זמזומים בתוך המוח של שבב הסוסיטה שלהם, הפליצות החזירים האלה. היום שלחתי מכתב לשר לביטחון לאומי בן גביר, גם דרך האינטרנט וגם דרך הדואר. נראה תוך כמה ימים אם דברים השתנו, אם לא נמשיך לשלוח עוד מכתבים לעוד גורמים, לעוד חברי כנסת, לעוד נראה למי עוד. ימח שמם ושם זכרם מענים ומתעללים 24 שעות, 7 ימים בשבוע הסוסיתות האלה. השבב נמצא פה, עושה גירוי ודקירות כל הזמן, ועוד שבב פה, מגב בצד ימין למעלה. כאשר עשה, כן יעשה לו. הכדור עגול והגלגל מסתובב, ולעכברים שואגים חזירים בני חזירות, פליצות בני פליצות, חילות המין האנושי, מענים ומתעללים באכזריות וברשעות 24 שעות 7 ימים בשבוע במשך שנים. ימח שמם ושם זכרם יעשו את זה להם ולצאצאים שלהם. ימח שמם חיות אדם, הם מרגישים שהם על הסוס. חיות אדם, דברים משתנים בשניות. חזירים בני חזירות.